לשחק סטיל הבריינרות בפעם הראשונה. אני עכשיו התחלתי את הסרטון כאילו 2 דקות לפני שהתחלתי לשחק. כל שאר הפעמים פשוט כל הזמן שיחקתי ומחקו לי עד שאני הייתי קרואה. אפילו למטה אין לי שום דבר. אוקיי. לא הבנתי כל כך מה אני אמורה לעשות עם השולחן. אוקיי. מה זה הדבר הזה? אוקיי, לא הבנתי מה אני אמורה לעשות עם זה. קדימה, בוא נעשה לו. וואו, חשמלנות עם זבובים. או שזה אותו. בוא נעשה לו עוד פעם. לא, אחד, גו, יאללה, בוא נשתמש בו עוד פעם, קדימה. הבנתי את זה, לא רוצה לשחק. הבנתי. רגע, בא לי לעשות משהו שראיתי הרבה אנשים עושים. אמורים איכשהו לשים פה שולחן, נכון? אז אמורים לעלות עליו. ועולים לא, תן לי לעלות. לא. למה להפיל לי למטה חוצפנים? יו, אבל למה אני לא עשיתי את זה שיש לי דמויות ביד? אומייגאד, אני חייבת לגנוב. למה יצאת במשחק הרציע? אתה עושה לי רונדלים. יו, טוב, יש לו דברים גרועים. כן, קדימה, לא, למה אני לא יכולה לקחת לו שום דבר? מה זה חרטבון הזה? אני חייבת לקחת, הכל לוקחים לו, בוא נהרוס אותו ואנחנו ניקח לו. לא, רציתי אותו עם זה. כן, בוא הנה. אל תדע שיש לי את זה, לא, איך נכנסה פה? נכון, זה אבי שלך. לא, די. יש! הצלחתי. לא משנה, 40 שניות, אני לא עומדת לחכות את כל. למה הכנסת הכל למכשפה מכונה, מה שזה לא יהיה? למה? יש! עשיתי לו זבובים ועכשיו נפיל אותו בזמן שהוא עם הזבובים, למרות שזה לא הבית שלי. זה הבית של עצמו, כנראה הוא רוצה לשים את זה במכשפה. אומייגאד, אני חייבת לגנוב לו את זה. תקשיב, אתה פשוט עומד פה ולא עושה שום דבר, בוא נחשמל אותך. יואו, הכנסתי לו לתוך הבית הדבר הזה. יאללה, עוד 10 שניות. למה? מה יש לו למעלה? לא טוב, אני רוצה מעל למטה. לא, אל תיגע בי. לא, למה? אני אקח לו משהו יותר למה. שום דבר, כרגיל אנשים. למה אין פה שום דבר לאנשים החיים בסטורי? קדימה. לקחתי לו משהו גרוע. לא. וואי. אוקיי, למעלה יש לו דברים בסדר, אבל זה שהוא נפתח עוד 80 שניות. אני מתכוננת עם השולחן ביד. כן, בבקשה, תפתח לי. אוקיי, הכל גרוע. טוב, סלמת, וזה הסרטון אחד הגרועים של היום.